אני אריאל הירשפלד, בחרתי לקרוא שיר של ביאליק, את בתשובתי. ואני רוצה לקרוא אותו ראשית כל, דווקא בעברה אשכנזית. לא חמורה, אבל אשכנזית. משום שדווקא בה מורגש מאוד הצד הרע, האלים, הכועס, הנגעל שיש בשיר הזה. שוב לפנה איזקן בלה, פנים צומקים ומצוררים, צל קש יבש נד כאלה, נד ונה על גבי ספרים. שוב לפנה איזקן אבלה, אורגה סורגה פוזמקאות, פי המלה אלה כללה ושפתיה תמיד נאות. אוך מאז לא מש ממקומו, חתול ביתנו, עודו הוזה, בין קיריים ובחלומו, עם אכברים יעס חוזה. אוך מאז באופל מתוחים, קורי ארג העקביש, מלאי פיגרי זבובים נפוחים, שם בזווית המערבית. לא שוניתם מקדמתכם, ישן נושן אין חדשה. אבו אחי בחברתכם, יחד נרכב עד נבאשה. בסיום שלו, גם בישראל, בעברה ישראלית, נשאר הנבאשה, המצחין הזה בסיום. עכשיו בעברה ישראלית, שבה משום מה השיר הזה נשמע הרבה יותר מתון, כמעט עצוב. שוב לפניי זקן בלה, פנים צומקים ומצוררים, צל קש יבש נד כאלה, נד ונה על גבי ספרים. שוב לפניי זקנה בלה, אורגה סורגה פוזמקאות, פי המלא עלה כללה ושפתיה תמיד נאות. וכמאז לא מש ממקומו חתול ביתנו, עודו הוזה בין קיריים ובחלומו, עם אכברים יעס חוזה. וכמאז באופל מתוחים, קורי ארג העכביש, מלאי פגרי זבובים נפוחים, שם בזווית המערבית. לא שוניתם מקדמתכם, ישן נושן אין חדשה. אבוא אחי בחברתכם, יחדיו נרכב עד נבאשה.